אנחנו מתקדמים והולכים לדבר עם ניצב משנה בדימוס, אבי וייס, עורך אתר טלקום ניוז. שלום אדוני. שלום וברכה לך ולכל המאזינים. אבי, אני רק רוצה להתקן בקשר לסרטון. איזה סרטון? סרטון התעמולה שאותו הפיק בין היתר אביב דרוק. אתה מדבר על הסרטון כן. שלי. כן, נגד ביבי ויחשוף דברים נוראים. כן, נוראים. יש לי עוד תוספת. מי מתראיין שם? לא יודעת. רביב דרוקר בעצמו. הוא המפיק, המפיק והמרואיין. גם שמי מתראיין. ניר חפץ. ניר חפץ, כן. אהוד אולמרט. אוי ו... ועמי איילון. כולם רלביסטים, וככה נראה סרטון תעמולה נגד ביבי בחו"ל. לפחות אחד מהם ישב בבית סוהר על שחיתות. אבל הוא מדבר על צדק. אבי וייס, תסביר לנו... אני מנסה להבין יותר לעומק את הסיפור שהמשפטנים השפיעו על המלחמה ועל תחילת המלחמה. תספר לנו לא את הסיפור. לא השפיעו, החליטו. לא השפיעו, החליטו. זה יותר גרוע. שזהו, תסביר את מה שאתה אומר. אני רוצה לציין שבערוץ 13 כבר התחלתי עם רביב דרוקר, היו שני קטעים בפרשים של יומיים שלקחו את הרעיון שלי ב-TOV, והתייחסו שם רק לפריט אחד, איך 100 משפטנים התייצבו בשבת השחורה של 7 לעשירי, 23 בבוקר, בכל עמדות הפיקוד והשליטה של הצבא במדינת ישראל, מה שנקרא בורות השליטה או עמדות השליטה, במיוחד בחיל האוויר, וצחקו מה, משפטנים הגיעו בבוקר, וזה, ומאיפה אבי וייס המציא את זה. אז זה הפרט הכי קל להוכחה. למה לא אבי וייס המציא את זה, אלא אלופה שממונה עליהם, שקוראים לה במקרה אלופה יפעת תומר ירושלמי. המוכרת לנו משדה תימן, כן. היא הזעיקה, המשפטנים הגיעו והטייסים לא הגיעו. במערכת ההזעקה האוטומטית, כולם גרים קרוב בתל אביב. ברור, בשכונה, כולם. היומנשית הוזעקה כבר קודם לבור, ל... על איזה שעה אתה מדבר, אבי? היא גרה בערך 5 נסיעה. רגע, על איזה שעה, באיזה שעה מדובר? בבוקר, איך שהתחיל המלחמה. ממש שבת בבוקר. כן, כן, שבת בבוקר, איך שהתחיל המלחמה. העורכי דינים הגיעו והטייסים לא הגיעו, כן. כן, בוודאי, עכשיו הם כולם קרוב, אז הם הגיעו קרוב, חלק כמובן עם רכבים צפודים, מגיעים מהר. ויש, כל אחד יכול לראות את המאמר הזה, זה לא חשיפה שלי בכלל, זה ממרץ. כתוב הכותרת, כל אחד יריץ את המילים. האלופה שקובעת באילו מטרות של החמאס מותר לצהל לפגוע. זה רעיון בלעדי שלה בגלובס על ידי נטע סרוס. בכלל לא חשיפה שלי. אז הפרט הזה הכי קל להוכיח אותו בכל החשיפה שלי. כן, אבל אם לא מישהו רוצה למהות. לכתוב נגד, אז זה בסדר. הוא ימצא לא גם שקר. לא התייחסו למהות, למה הם קובעים את אורות פתיחה באש, ולמה הם קבעו שאין מלחמה, זה... עד הערב, עד 8:10. מי קבע שאין מלחמה? המאה האלה? היועמ"שית והפצ"רית, יחד עם כל הצוות שלהם. אז זאת אומרת, מי? הם. החלק המשפטי של מדינת ישראל. הם קבעו את זה מטעמים משפטיים שהם נתלו בסעיף 40 בחוק יסוד הממשלה. לפי דעתי פרשו את זה לא נכון. משפטנים דגולים ממני סבורים שזה פירוש שגוי. של הסעיף הזה, וזאת הייתה התוצאה האומללה שהייתה באותו יום. החשיפה שלי, הרדתי את שכבות ההסתרה הנוראיות שיש סביב היום הראשון, ההחלטות, הפרוטוקולים, ההחלטות המשפטיות כמובן, הן הכי חשובות בעניין הזה, והתירדתי זאת בעקבות החשיפה לא, שלי. לא, אבי, אני חייבת לעצור, אבי, אני חייבת לעצור אותך, אני רוצה להבין. משפטנים... יועצת משפטית ופצרית ועוד 100 עוזרים ועוזרות עם תיקים וניירת ומחשבונים. נכון. הם החליטו ביום הראשון, בשביעי באוקטובר, איך יקראו עד לזה? היום, עד היום הם מחליטים, אבל באותו יום איך הם מנהלים החליטו שאין את זה? מלחמה. שאין במצב אחר. והרמטכ"ל וראש הממשלה ושר הביטחון, היה להם מה להגיד? הרמטכ"ל לא היה בעד המלחמה. הרמטכ"ל החליט. בעצמו, שיש מבצע, אם לא שמת לב, אין לנו מלחמה. אז הם עשו, אז שתי הגברות האלה עשו מה שהוא רוצה. אבל נדמה לי שאבי, שנתניהו הכריז כבר בשעות הצהריים. נכון, הוא הכריז וצפצפו עליו. אמרו לו לא.
צפצפו עליו, ב-11 ו-20, שהוא השמיע את זה בקולות, צפצפו עליו. אמרו לו, בלי החלטת ממשלה, זה לא יפה. אז הוא כינס את הקבינט ב-2.5, אבל 4.5 הקבינט החליט על מצב מלחמה, גם אמרו לו לא. הקבינט יכול להחליט, רק ממשלה מסמיכה אותו, לצוות 7. הממשלה קומצה ואישרה לאחור את החלטת הקבינט. ולכן זה נכנס לתוקף רק ב-8:10 בערב. זה היה מהלך המשפטי. אתה פנית, אני מניח, ליועצת המשפטית לממשלה בתגובה, נכון? לתגובה. היא לא הגיבה עד רגע זה, ולא הפצרית, אבל יש יותר מזה, יש מסמכים. אני בינתיים צצים מסמכים, כיוון שחשפתי את זה, אז אני מקבל עשרות. אני כרגע עומד על מעל 100 מסמכים. מה, הם גם כתבו את זה, זאת אומרת, הם כל כך בטוחים בהתנהלות שלהם, שהדברים ממוסמכים. בוודאי, מה זאת אומרת? ויש לי מסמך סוף מפברואר, חתימת הפצרי. והאלופה יפעת, ואני אקריא לה. מה כתוב? כן. היא אומרת ככה. בניגוד לאויבינו, הנלחמים תוך ניצול הדין והפרתו, אנו נלחמים בהתאם לדין. פעילות צה"ל מתבצעת בהתאם לעקרונות ברורים, הפעלת כוח לתכלית צבאית בלבד, הבחנה בין אויב לבין אזרחים בלתי מעורבים, ומחויבות לצמצום הפגיעה באוכלוסייה וברכוש האזרחי ככל שהדבר מתאפשר. עקרונות אלה שזורים בקוד הערכי של צה"ל מאז שהוקם, והם מעוגנים גם בהוראות המבצעיות ובפקודות האופרטיביות. זה מה שהיא כתבה בפברואר שנה, בחתימת ידה. אז צריך להבין שאת מדברת ואתה מדבר על אנשים שחיים בסרט אחר ממה שאתם חיים בו. הם חיים בסרט... הם חיים בסרט שהחיילים הלוחמים לא חיים בו. מפני שאם תובעים חייל שהוא נלחם באותה שבת... מסמך יותר מאוחר שבו היא מתפארת שעד עכשיו הוריתי לעצור 70 חיילים על הפרת הוראות פתיחה באש. ביום שבת. אחרי ששינו אותם. באותו יום שבת. כן. מדהים. וואו, כן, וואו, אבל וואו. אבי, שמת לב שהיא הורידה פרופיל? מי? אתה אומר ירושלמי. היא הורידה פרופיל, היא לא הופיעה אתמול לחינגה, זה לא מעניינים ביטחוניים, היא הורידה פרופיל. בסדר. אבל היא ממשיכה בנזק. אנחנו מדברים על דבר הרבה יותר חמור מאשר הופעה או לא הופעה בציבור. צריך להבין שהיא הייתה כל הזמן כזאת. אני למשל קיבלתי מסמך בחתימת ידה, אני לא יודע מה אתה יודע, מראשון בינואר 19, שבו היא החליטה, והיא כותבת לאגודה לזכויות האזרח, שחיילים עד דרגת רב סרן יכולים להשתתף בהפגנות, בהפגנות נגד הממשלה ונגד הרפורמה המשפטית. מסמך בחתימת ידה של אלוף יפעת תומר ירושלמי. כן, זה אני הכרתי. נכון, נכון. אתה זוכר את האירוע הזה? בטח שאני זוכר. מ-2019? זה השקפת העולם שלה. זה המציאה חוק חדש, שחיילים וקצינים עד דרגת רב סרן יכולים להשתתף בהפגנות נגד הממשלה. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על תהליך השחתה משפטי שלא מתקבל על הדעת. כל משפטן רציני שראה את המסמכים קיבל חררה, וכולם אומרים שזה לא יעלה על הדעת, אבל אלה העובדות. אני מציג עובדות. אגב, הם פרסמו יומיים לאחר מכן, החברים של היועמ"שית פרסמו מסמך שמסביר את העמדות שלה, למה הייתה צריכה להתערב. בעניין הזה פרסמתי את המסמך הזה, וגם יש שם מסמך של פוקס, עורך דין פוקס, מזכיר הממשלה, חלק מסמך שלם שהוא הכין על הנושא הזה, והם שכחו לחתוך את החלק התחתון, שאתה רואה מאיפה המסמך התקבל. אתה יודע שתמיד הם טועים בפרטים הקטנים. אז ככה זה מוביל למקור, באיפה המסמך התקבל, מהייעוץ המשפטי כמובן. אז הנקודות האלה הן יצוקות בעובדות, אין לאיש. עד רגע זה, אני כבר נמצא שבועיים לאחר תחילת החשפה, עד הרגע זה אני מקבל רק מסמכים תומכים, יותר מזאת. שי קהלף, שהיה בבור, באותו יום. כן. והיה בבור, כל היום וגם כמה ימים אחרי זה, עד שהדיחו אותו מהצבא, כתב שני ציוצים, פוסטים, ארוכים ביותר, שבו הוא מסביר לפרטי פרטים מהם חמשת העקרונות של אי פתיחה באש לחיל האוויר, והופעלו כולם באותו יום, שזה כולל הקש בגג, תקיפת מטרות מופללות בלבד, מגבלות נזק אגבי, מגבלות נזק סביבתי, וחסמים על תקיפה בשטחנו. זאת אומרת, הם עסקו כל היום באיך לא להילחם, איך לא לנצח. ואני מזכירה לך שהקוד האתי של הצבא, התראיין אחד שכתב אותו, אני לא זוכרת מי זה, המילה ניצחון לנצח
הם התנגדו לה והיא לא קיימת. נכון, אבל באותו יום עוד לא דיברו על ניצחון. אני מדבר בשבת השחורה, עדיין דיברו האם זה מבצע או מלחמה. עד עכשיו אנחנו קוראים לזה חרבות ברזל, שזה שם של מבצע ולא מלחמה. מלחמה קוראים לו מלחמת העצמאות, מלחמת סיני, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור, מלחמת לבנון. אבל זה מלחמת חרבות ברזל, זה מטמיעים, הצבא בכוונה. מטמיע את המילה מבצע בתוך זה, ויש אזורים. רק לפני יומיים הכריזו שבאזור יהודה ושומרון יחול הגדרת מלחמה. אני לא יודע אם שמת לב לשינוי המשפטי הזה, וזה מאשר לכן אוויר לנהוג אחרת. יתרה מזאת, אנחנו מפעילים קוד אתי משפטי, כפי שאמרתי, שלא קיים בשום מקום בעולם. למה? יש שני קודים אתיים לשני סוגי מלחמות. יש מלחמה מול מדינה, לדוגמה ארצות הברית שהפעילה מול לוב ומול סרביה. זה סוג אחד של הגבלה, ויש לחימה מול ארגון טרור, שזה קוד אחר לגמרי. אמנת ג'נבה לא חלה עליו, והאג לא חלה עליו, ואכן, לדוגמה, גם באפגניסטן וגם נגד דאעש, ארצות הברית זקה פצצות על בתי ספר ועל בתי חולים והרגה אזרחים בתמויות אדירות. למה? כי זה קוד אחר, אבל בישראל לא לקחו את הקוד הזה. בכוונה, מפעילים רק את הקוד כאילו אנחנו נלחמים נגד מדינה, ולכן החמאס שמסתתר בין אזרחים נהנה מהחסינות של הקודים האלה. למה לא? צריך לשמור על חברים. תודה רבה לאבי וייס, תשמור על עצמך. שמע, אתה נוגע בנקודות הכי קריטיות של אנשים, פשוט תשמור על עצמך. תודה רבה, אדוני. ומי שמתעניין, כל המסמכים באתר טלקום ניוז של אבי. אם אתם מפקפקים, תפתחו את האתר שלו ותראו טלקום ניוז, תפתחו, תראו את הכל.